אז איך צורכים ככה מבלי לפגוע במיתרי הקול? חלק אחד. אז לפני הכל, היי, קוראים לי עוז, וכשהייתי בן 16 בלבד, לימדתי את עצמי לצרוך מטל מאפס, בטכניקה מושלמת. אוקיי, אז שנייה לפני שנתחיל, בוא נעשה תיאום ציפיות קצר. אי אפשר ללמוד לצרוך מסרטון טיקטוק אחד. כמו כל יכולת שאנחנו מנסים להשיג, זה משהו שמצריך אימונים, השקעה והתמדה. אין קיצורי דרך. אחרי שהבנו את זה, אתם חייבים להתחמם. עשיתי על זה סרטון בעבר, אבל בעיקרון חימום זאת הדרך שלנו לשכנע את מיתרי הקול שלנו, לעבוד איתנו ולא נגדנו בזמן שאנחנו מתאמנים על קולות כאלה. אז אחרי שהתחממתם, בואו נלמד את הטכניקה. השיטה הראשונה היא שיטת ההנחה. אני רוצה בעצם שתדמיינו שאתם ממש מתוסכלים, וכל מה שבא לכם זה פשוט להוציא הנחה. החספוס הזה שאתם מרגישים בגרון, זה בדיוק הדיסטורשן שאנחנו צריכים כדי להפיק צרחה. השיטה הבאה היא שיטת הקחקוך בגרון. אני רוצה שתדמיינו שיש לכם מין שיעול שתקוע לכם בגרון, אבל אתם לא רוצים להשתעל, אתם רוצים לקחקח. תנסו לעבור בין קחקוך בפה פתוח לקחקוך בפה סגור. השיטה הבאה היא בעצם שיטת הנביחה. אין לי פה מה להסביר יותר מדי, זה סטרייט אאוט פשוט לנבוח כמו כלב. שימו לב, זאת עדיין לא צרחה אמיתית. אם אתם מתחילים ממש, אני ממליץ להתאמן על הטכניקות האלה בין 3 ל-4 פעמים בשבוע. ואני מדבר על סשנים של רבע שעה עד 20 דקות, כשאתם מתחממים לפני זה. בחלק הבא נלמד איך להפוך את הדיסטורשן הזה לצרחה אמיתית. ביי ביי!